שלום חברים, כאן מרק אהרון, והיום אני רוצה לדבר על ביט קלאב נטוורק, ואני אציג לכם 15 עובדות שאי אפשר להתווכח איתן, שמוכיחות שבעצם עונות לשאלה, מה זה ביט קלאב נטוורק, כמה אפשר להרוויח פה, האם זה עסק לגיטימי, או אולי זה פירמידה, סקאם, כל מיני דברים כאלה, אוקיי? לפי הניסיון שלי הוא די עד גדול, אני כבר 3 שנים בביט קלאב נטוורק, מאוקטובר 2014, כן? ועבדתי איתו כל מיני תקופות, היו תקופות קשות יותר, ועכשיו אנחנו נמצאים בתקופה של התפתחות, ופשוט אני רוצה להציג לכם כמה עובדות. ודבר ראשון שאנחנו נתחיל זה מהאתר ידוע למי שמכיר מה זה מטבע דיגיטלי, מי שלא מכיר אז בבקשה תיכנסו לגוגל, תבדקו מה זה ביטקוין, מה זה מטבע דיגיטלי. אנחנו ניכנס קודם כל לאתר בשם blockchain.info, שפה בעצם עוברות כל הטרנזקציות הבינלאומיות של ביטקוינים ולא רק. ואנחנו ניכנס בפנים ובואו נסתכל על המיינינג. פה אתם רואים, יש פה כל מיני פולים. אנחנו עכשיו נחפש את ביט קלאב. הנה ביט קלאב נטוורק. כן, וזה הפולים. זה המיינינג של ביט קלאב נטוורק, שהסטטיסטיקה שלו אתם רואים פה, כן? אז בואו נראה, למשל, בשישי ל... היום אנחנו בשביעי, אתמול שישי באוקטובר, היו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 בלוקים מצאו, 6 בלוקים. הנה זה הבלוק, כן, שמצאו אותו בביט קלאב נטוורק. אתם רואים פה את השם, בואו ניכנס לחש שלו, הנה פה נכנסנו לאחד מהטרנזקציות. פה אנחנו רואים את הטרנזקציות, כן? הכל שקוף, הכל רואים. אתם יכולים לראות הכל הטרנזקציות בבלוקצ'יין ששייכים לביט קלאב. אוקיי? עכשיו אנחנו נחזור ונסתכל על אולי זה לא אותו ביט קלאב. ניקח וניכנס לעוד אתר שנקרא btc.com, שזה אתר בינלאומי גם כן. פה רואים את כל הפולים הגדולים, והנה הביט קלאב שלנו. אני לוחץ על ביט קלאב, כן, ובואו נראה, נגיד זה כבר 7 לחודש, בואו ניקח 6 לחודש, ניקח פה, נגיד, E1D, בואו נראה פה, 6 לחודש, E1D, הנה זה הטרנזקציות, אתם רואים אותה פה, הנה אני מסמן, כן. עוד פעם, עוד משהו. בוא ניקח בשישי, זה שביעי, בוא ניקח 6 לחודש. FSDF. בוא נראה איזה יש לנו. FSDF, הנה. FSDF. OK.
כן? זאת אומרת, אתם רואים שזה אותו ביט קלאב. גם פה וגם פה. והנה כאן רואים אחד מהארנקים של ה-Beat Club Network. כן, והנה אתם יכולים לראות את הכתובת של הארנק. אתם יכולים לראות שפה נכנס כמה סכום שנכנס וכמה סך הכל הבלנס שלו, כמה סך הכל כסף יש עכשיו, כן? 52 כמעט, 53 מיליון דולר. אוקיי? עובדה מעניינת. ועכשיו אנחנו נחזור לאתר שהראיתי לכם כבר, שנקרא btc.com. עוד פעם אנחנו נמצא את ה-Beat Club Network שלנו עם כל הסטטיסטיקה שלו. כמו שאתם אומרים, כמו שאתם רואים פה אין שום סטטיסטיקה, ורק ב-2015 התחיל לגדול. ובואו נראה, בואו נלחץ על הקישור של Beat Club ונראה לאן אנחנו נגיע. הנה אני לוחץ, והנה כמו שאתם רואים זה עובר לאתר שלי. הנה זה האתר שלי, בבקשה. זה אותו Beat Club Network שאנחנו מדברים איתו, זה החשבון, זה אקאונט שלי, כן. הנה עובדות רבותיי. אוקיי, בואו נמשיך ונעבור הלאה לעוד אתר שנקרא bitrex.com. מה זה bitrex.com? זה הבורסה, אחת מהכי גדולות בעולם, שבו נסחרות מטבעות. ומה אנחנו רואים פה? הנה אנחנו רואים שפה נסחרת המטבע של קלאב קוין. הנה זה המטבע של קלאב קוין. איך אני אראה לכם את זה? אפשר להראות את זה באתר שלי. כן, הנה זה הארנק שלי בביט קלאב. כמו שאתם רואים פה, כן, הנה הארנק שלי, הכסף שלי, יש לי פה יותר, יש לי פה 1,700 יותר, לא, כמה יש לי פה, כן, כמעט 16,000 קלאב קוינים יש לי פה, כן, ו-25 מהם אני השארתי בארנק, כדי שאני אוכל להראות לכם איך אני מעביר כסף לארנק של המטבע שנקרא קלאב קוין. הנה עוד פעם אנחנו נראה איפה, הנה זה הבורסה שלנו, כן, זה הבורסה שכל המטבעות נסחרות פה, וגם המטבע של קלאב קוין גם נסחרת פה, גם נסחרת בבורסה הזאת. טוב, קלאב קוין, קלאב, הנה ביט קלאב, אתם רואים? הנה קוין קלאב של ביט קלאב, זה המטבע שלנו. הנה בבקשה, למעלה למטה, טוב זה לא משנה, רק אני רוצה פה לציין את העובדה הזו שיש גם מטבע המיוחד, לא רק ביטקוין, יש מטבע מיוחד של המועדון שלנו שנקרא Beat Club Network, והמטבע הזו היא נסחרת בבורסת העולמיות נסחרות. הנה זה העובדה שאי אפשר להתווכח איתה. ומה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, הנה הארנק של Beat Club, של Coin Club, של Club Coin, כן, של Beat Club Network, הוא נמצא על המחשב שלי. וזה החברה הראשונה בעולם שעשה ארנק שהוא מתאים לאיימק, למקינטוש. ועוד עובדה נוספת, גם קשור לזה, כשאני עובר לקוין מרקט קאפ, פה רואים כל המטבעות שנסחרים בעולם. אנחנו פה רואים שהנה קלאב קוין שלנו נסחר כרגע, זה המחיר שלו, כן, ואם אנחנו נלחוץ לוובסייט לקלאב קוין,
להכין לאתר של קלאב כהן. אוקיי, טוב, אז בוא נמשיך ונלך הלאה לעובדות שלנו. הנה, רציתי להראות לכם את האתר הזה שנקרא Inside Vintage Conference. פה האתר הזה הוא לא קשור, הוא קשור יותר לעסקים הרגילים, כן? כשעסקים רגילים מציגים את מה שהם, את היצור שלהם. ופה רציתי להראות לכם את זה. CoinPay, כן? זה הטכנולוגיה שביט קלאב נטוורק, שמועדון ביט קלאב נטוורק יצר. זה מערכת תשלומים ייחודיים כמו PayPal, אבל יותר ייחודי, היא מיועדת למטבעות דיגיטליות, וזה מה שביט קלאב נטוורק עשה, ולפתח את המערכת הזו עלה יותר ממיליון דולר, וזה לקח לחברה בערך שנה וחצי, אם לא יותר, לפתח את זה. וזה היה בתערוכה הזו, זה היה נדמה לי בסוף דצמבר שנה שעברה, כן, בתערוכה הציגו את המערכת הזו. זה תערוכה של כל מיני עסקים בינלאומיים, כמו שאתם רואים פה, כן? לא רק מיינינג, לא רק זה, כל מיני טכנולוגיות מציגים פה בתערוכות הזו. וזה עובדה מעניינת, זה עובדה שאומרת הרבה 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 על הביטקלאב שלנו, על ההתפתחות שלו ועל הדרך בעסקים. כן חברים, זה עובדה מאוד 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 בולטת לעין. הנה, אני עוד פעם רוצה להראות לכם את התאריך כשהיה האירוע הזה בדצמבר 89, כן, והיו פה כל מיני חברות, וביניהם היה פה גם Genesis Mining, וביניהם CoinPay שלנו. זה CoinPay ששייך לביט קלאב נטוורק. הנה, פה אני אראה לכם באתר שלי. יש לי פה, בגלל שאני פאונדר, אני קיבלתי שיירס, מניות של CoinPay ב-3,159 מניות. זה נחמד מאוד, כמות כזה, לקבל כמות של מניות כאלה. אוקיי חברים, בואו אנחנו נראה הלאה עוד עובדות מעניינות, ובואו עכשיו נעבור הלאה ועוברים לאתר שמראה לנו תנועה בביטקלאב נטוורק, אתר שנקרא סימילר ווב. כן, הנה פה כתבתי bitclubnetwork.com, ואתם יכולים לראות את הרמה שלו גלובלי, כן, והרמה שלו ביפן, הארץ הכי מתפתחת, ואתם יכולים לראות שיש פה במשך חודש יותר מ2.5 מיליון מבקרים ייחודיים. זה מדהים. ותסתכלו באיזה ארצות זה מתפתח. ארצות שהן הכי מפותחות מבחינת הטכנולוגית. ביפן, בג'רמני, בארצות הברית, כן, בטורקיה, סאוס אפריקה. יש פה עוד, אבל זה כבר זה. והנה תסתכלו, זה גם עובדה מאוד מאוד מדהימה ומעניינת, כמה יש טראפיק לביטקלאב שלנו היום. זה לא הולך ברגל, חברים, זה לא הולך
מאיפה יש טראפיק. אוקיי חבר'ה, בוא נמשיך. אוקיי, בוא נמשיך. עכשיו יש לנו וידאו מאוד מעניין של רוג'ר ור. אם אתם לא יודעים מי זה רוג'ר ור, זה ג'זוס כריסטוס, זה אחד מהגדולים של האנשים שנלחמים על המטבעות דיגיטליות ועל הביטקוין במיוחד, כן? ובווידאו הזה, כן, פעם הוא כתב כזה טוויט של ביטקלאב נטוורק, שהוא לא מעורב עם ביטקלאב נטוורק, שזה לא, שהוא חושב שזה סקאם, שזה איזשהו שקר, שזה משהו שפירמידה, פונזי סכם, כן? הוא כתב את זה בטוויטר שלו, ופה בווידאו הזה הוא באופן פומבי מוחק את הטוויט שלו, שאומר שזה פעם שנייה בחיים שאני מוחק את הטוויט הראשון. מחקתי כאשר עורכי הדין שלי הזהירו אותי מלהסתבך עם הממשל האמריקאי. אז פה אתם רואים אותו ביחד עם אחד מאלה שבעצם יצר את הביט קלאב. והנה אתם... I'm not involved with Big Club Network in any way. I think it's likely an MLM pyramid scheme that is going to end badly for almost everyone that's involved. I'm going to, this is the second tweet I've ever deleted in my entire life. Oh wow, that's huge. The other one, my lawyer said I better delete it right away, or the US government will be extra angry at me. So here we go, delete it. הנה הוא מוחק את הטוויט הזה. כמו שאתם מבינים, גם אנשים כאלה הבינו, כן, שזה שביט קלאב זה לא איזושהי פירמידה, זה לא משהו, זה לא שקר, זה עסק באמת אמיתי שכדאי להיות מעורב בו. אוקיי, מודעה מעניינת. בואו נמשיך ונראה הלאה. ובואו עכשיו נראה וידאו על אירוע שהיה בקיץ השנה, ביוני. כן, אני חושב שזה היה ביוני. כן, סוף יוני זה היה. אמצע יוני, משהו כזה. כשאנשים, הרבה אנשים, אלה שכבר משקיעים בביטלאב, אלה כבר שרק מתכוונים להשקיע בביטלאב, הם נסעו לאיסלנדיה, איסלנד, רייקיאביק, כן? ושם ראו במו עיניים את החוות של ביט קלאב נטוורק. בפנים אסור היה לצלם, אבל פה אני אראה לכם איזה קטע קטן מהמצלמה נסתרת שאחד מחבר'ה של הקבוצה שנקראת בי הפי 24 צלם אותה. הנה בואו אני אפשר להפעיל את הוידאו ותסתכלו על זה. אסור לצלם. זה וידאו מוסתר. בסך הכל כמה אנשים נכנסו בודדים וכאן נצליח לצלם במצלמה נסתרת. אפשר לראות גם וידאו של אנשים אחרים. מי זה? אוקיי,
about 200 of our friends to fly on out and come check out our data centers. We got a couple buses here. We're going to pack everyone in. Go check out the data center, the Bitcoin mine, where we process all these Bitcoin and blockchain. BitLab! From Tropical Island on Guam. Hey there, this is Kevin Tapino. I am in Reykjavik, Iceland. And what's going on is Bitcoin, baby. To be honest with you, I'm super excited and fired up. I am fortunate enough to be part of the BitClub network, which means I mine Bitcoin. Been living on Bitcoin since November 26, 2000. Got lots of team members with us, and it's pretty exciting to actually see all the machines faster and the chips smaller and more efficient. Data center here, and as you can see, you gotta have a. הנה חברים, עכשיו אתם יכולים לבדוק, לראות וידאו של אנשים אחרים גם שהיו שם ושראו את כל החוות של ביטקלאב במו העיניים, נגעו, וגם היו כאלה שקיבלו את האייסיקים בידיים, וכל הציוד שאתם קונים, אתם בעצם פה קונים ציוד ממשי. לכל ציוד יש מספר שלכם, הוא שייך לכם. אתם רוצים לקחת אותו בחזרה? אפשר לקחת אותו בחזרה? בבקשה. זה עובדה, חברים, עובדה שאי אפשר להתווכח עם העובדה הזו. אי אפשר. ועוד וידאו מעניין כדי שתדעו איזה אנשים מעורבים בביטקלאב. אתם רואים בוידאו הזה, האיש הזה שפה באמצע התמונה, כן, הנה הוא, קוראים לו יושי גוטו. מי זה יושי גוטו? זה אחד מהאנשים, השותפים, המשקיעים, האלה שמייצרים בעצם הציוד בחברה, והוא שותף בחברה הכי גדולה שמייצרת הציוד, שנקראת ביטמיין, כן? היא נקראת ביטמיין. הנה חבר'ה, פה יש הבן אדם הזה, הוא זה שאחראי על כל העבודה, כל התכנות, כל ה... עבודה, כל הציוד שקשור לביטקלאב נטוורק. איך אתם חושבים? בן אדם כזה גדול, הוא יכול לעשות, אם זה נגיד היה משהו לא לגיטימי, משהו זה, הוא לא היה בטח מתערב עם החברה הזו, הוא לא היה מקלקל את שמו, כי שמו ידוע בעולם. הוא גם שותף בפול הכי גדול שנקרא אנטפול. עכשיו אנחנו נסתכל על האנטפול, כן. בואו נראה בצ'ארטס פה. אנטפול הוא גם מעורב בפול הכי גדול בעולם שנקרא אנטפול. הנה פה, אתם רואים? מספר אחד. אז מה, אתם חושבים שבן אדם כזה היה קושר את שמו עם ביטקלאב נטוורק, אם זה לא היה חברה לגיטימית, אדון לגיטימית, עסק לגיטימי. פה חבר'ה שואלים אותו שאלות, והוא גם עונה שאלות. Он идет на сайт bitclub.com, да? То есть на наш сайт. הוא פה הוא מדבר שהוא הולך על האתר שנקרא ביטקלאב. בואו נראה גם כן, נראה לכם ביטקלאב פול. ביטקלאב פול זה האתר של מיינינג של ביטקלאב נטוורק, כן. הנה זה האתר שלנו, ביטקלאב פול. הנה פה אתם יכולים לראות כל הסטטיסטיקה שלו. כמה יש חש רייט עכשיו, הנה אתם רואים, העוצמה של הקריאה, כל הסטטיסטיקות וכל הסטטיסטיקות האלה הן מתאימות לסטטיסטיקות של, של הבלוקצ'יין וגם של ה-BTC.com, ואז העובדות האלה אי אפשר לעבור, זה עובדות, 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 עובדות. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעבור לעוד עובדה. אני עכשיו נמצא באתר שנקרא Ledger Wallet. מה זה Ledger Wallet? זה החברה הכי גדולה בעולם שמייצרת
ארנקים, מה שנקרא ארנק קר. זאת אומרת, זה כמו קי אונליין קי, כן? כזה מכשיר שפה אתם יכולים לשמור את כל הכסף שלכם, לא משנה באיזה מטבע. ביטקוין, לייטקוין ואחרים, כן? גם קוין קלאב. אז החברה הזו היא מייצרת ארנקים כאלה. ופעם ראשונה בהיסטוריה היא יצרה את הארנקים האלה לביט קלאב נטוורק. מי שעשה את זה זה לג'ר וואלט. הנה אתם יכולים לראות באתר שלי. כן, פה אני יכול להיכנס, להזמין את הארנק, יגיע אליי. הנה, כל הארנק הזה בסביבות, כל השיפינג עולה $90, ואם אני מזמין יותר, אז פחות כסף. אז מי שרוצה להזמין ביחד איתי דבר כזה, בבקשה, מוזמן, אני עוד לא הזמנתי. בינתיים מה שיש לי זה דביט קארט, זה כבר נמצא אצלי, כן? הנה פה גם רואים את הכתובת של הדביט קארט שלי, כבר נמצא אצלי, וכשאני רוצה אני יכול להעביר כסף לשם, כן? הנה פה אתם רואים, עשיתי ניסיון אחד, העברתי שם כסף 0.12 BTC וזהו. אז הנה עובדה מעניינת, עוד אחד שהחברה לייצור ארנקים קרים היא עשתה הזמנה מיוחדת, זה Ledger Wallet היא עשתה. הנה מפה אתם יכולים לראות, הנה יש פה קישור ל-Ledger, אני לוחץ, כן, הנה אני עובר, אתם רואים, אני עברתי מביט קלאב לחברה. פה הם כותבים שהם פה הזמינו מהחברה הזאת את הארנקים. זה ארנק קר, הכי טוב והכי בטוח בעולם. עוד עובדה, חבר'ה, אי אפשר להתווכח על זה. ועכשיו הייתי רוצה לתת לכם קצת מהניסיון שלי, כי אני פה נמצא כמעט בהתחלה, מ-2014, ועשיתי פה איזה גרף קטן כדי להראות לכם את ההתפתחות. והתפתחות של בעיניי זה התפתחות מדהימה, כי שום חברה אחרת, אם ניקח נגיד חברה של שיווק רשתי אחרת, לא הייתה עומדת בזה. וזה אומר שביט קלאב נטוורק, המועדון שלנו, הוא שונה מכולם. תסתכלו, ב-2014 זה רק התחיל, כן, זה התחיל. לאט לאט, אף אחד עוד לא ידע שום דבר, היה רק חזון לאנשים. התחיל לעלות, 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 אנשים נרשמו, נרשמו, נרשמו. אחרי זה הייתה איזושהי ירידה קטנה, ובמשך כל השנה, זה נגיד מתחילת שנה 2015, כן? זה היה נגיד ראש השנה האזרחית, כאשר אין הרבה תנועה. אחר כך זה המשיך לאט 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 באותו רמה, ובאמצע 2015 בקיץ גם לא הייתה שום תנועה, וזה התחיל רק בסוף 2015 לאט לאט לעלות, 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 ועכשיו אנחנו נמצאים ב-2017 שזה בעלייה. ומה שרציתי להראות לכם, שכל השנה, הנה פה אני, סטטיסטיקה של שנת 2015, כאשר היו לי רק שתי מניות, אחת של $500 פול אחד, והשנייה של $1,000, שאני קניתי אותה יותר מאוחר בתחילת שנת 2015. וכל השנת 2015 המועדון המשיך לשלם באופן קבוע, בלי שום בעיה, ששילם לכולם כל הזה. הנה מספר 2, פול מספר 2, פול מספר 1, זה היה מגיע יום יום באופן קבוע, לא משנה מה. אני אגיד לכם, שום חברה אחרת שאין לה כניסה חדשה של אנשים לא הייתה עומדת בזה. אני אומר לכם, במשך שנה חברה שלא מקבלת
אנשים חדשים, היא לא הייתה עומדת בזה, הייתה קורסת בטוח, וזה לא קרה עם ביט קלאב נטוורק. זו הייתה שנה שבאמת בדיקה על איך אומרים, על החוזק, בדיקה של החברה, ולאט לאט אנחנו המשכנו והחברה המשיכה, ולאט לאט זה, היום זה במצב אחר לגמרי, כאשר אנחנו היום אנחנו כבר נמצאים במצב כזה שחברה, ההתפתחות היא כזו ענקית שהחברה היום לא מספיקה לתת לאנשים את הפולים, היא לא מספיקה. למה היא לא מספיקה? כי היצרן שמייצר את הציוד הוא לא מספיק לייצר כמות כזה של הציוד, כן? שאנשים רוצים להשקיע בו. והיום כבר יש איזושהי הגבלות שאפשר לקנות פולים, ובעתיד בטח יהיו עוד הגבלות, כי בעתיד המועדון שלנו הוא ימכור רק כמות פולים שהם יכולים, שהחברה שמייצרת מספיקה לייצר, כן? ובאיזשהו שלב זה בטח יכול להיות שיפסק לגמרי, כי בעצם היום אנחנו כבר היום אני הייתי אומר שבשביל להתפתח ביט קלאב נטוורק לא צריך היום אף אחד, לא צריך, כי היום פה כל מי שמשקיע הוא משקיע מחדש, זה לא שאתה השקעת פעם וזהו, וכל מי שהשקיע קודם הוא משקיע מחדש, ואחד מקבל מהשני, ובצורה כזו ביקלאב מתפתח גם בלי להכניס אנשים חדשים, שזה לא קיים בשום חברה אחרת, שתבינו, זה מקום מיוחד, אין כזה מקום השני. אז בגלל זה אני אומר לכולם, מי שרוצה להיכנס, זה הזמן עכשיו, לא יודע כמה זמן עוד זה יימשך, כי הדרישה היא ענקית, והרצון של אנשים להיכנס לעסק אמיתי שמייצר את המטבעות עם הציוד אמיתי, הדרישה היא ענקית, הגדולה, והיא כל הזמן גודלת, וזה הזמן עכשיו להיכנס כמה שיותר מהר. וזהו, בזה רציתי לסיים, חברים. אני מקווה שקיבלתם ממני אינפורמציה טובה. אם לא, אז עוד מעט, אולי בימים שאתם רואים, כבר יוצא אתר שלי שנקראת getbitcoin.co.il. בתוך אתר תקבלו מידע יותר מפורט אולי. ומי שירצה להיכנס לקבוצה שלי, בבקשה. אפשר למצוא את הקבוצה שלי בפייסבוק, גם יש לי קבוצה ב-vk.com, את כל הנתונים אני אשאיר למטה מתחת לסרטון, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר ולהתקדם, להתראות, ביי ביי.